אתם מאזינים לרשת ב' של כל ישראל, כעת 7:08. שבת עולמי, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם השבוע, עם הדוקטור יצחק נוי. איתן אלפסי הוא הטכנאי שלנו, והעיתונים כרגיל באדיבות רשת סטימצקי. היום נעשה איזשהו שינוי קל, נתחיל ביומונים, אחר כך נעבור לשבועונים, אפילו לירחונים, נחזור ליומונים, נעבור מנושא לנושא ברצף כזה, ונראה איך הדברים התפתחו. נתחיל בסנדי טיימס, אמרנו יומונים, הסנדי טיימס זה לא בדיוק יומון, אבל הוא כמובן המהדורת סוף השבוע, ומה שכאן יש לנו היא תוכנית מאוד מעניינת של ממשלת רוסיה דווקא, לפתח תחנות כוח גרעיניות צפות. ישנם אזורים קשים מאוד ברוסיה, רוסיה היא ארץ ענקית, 11 אזורי זמן אם אינני טועה, וישנם אזורים שקשה מאוד להגיע אליהם, לספק להם חשמל, חום, ולפי התוכנית של ממשלת רוסיה, שני מקומות לפחות, סברדובינסק בים ברנץ ואזור החוף המזרחי, האזור המזרחי של האי קמצ'טקה, וליוצ'ינסק נקרא המקום הזה, לשני המקומות האלה הרוסים רוצים להשית תחנות כוח גרעיניות בעלות העיתון הבריטי, אז הכספים נמצאים כאן בסטרלינג, 110 מיליון סטרלינג, לספק להם חשמל, לספק חום, לספק כל מה שצריך, והדבר הזה יוזיל מאוד את הפתרון של בעיות האנרגיה לאזור. אבל יש כמובן מתנגדים שחוששים שבשל ההתקדשות המתמדת של רוסיה עם המיעוט המוסלמי הקיצוני שם במדינה, צ'צ'ניה ומקומות אחרים, יש חשש מפיגועים, ינסו להטביע את תחנות הכוח הצפות האלה, ואז יהיה אסון גרעיני גדול. איך מתמודדים עם זה? זאת שאלה אחרת. בואו נעבור כעת ליומון האמריקני הבינלאומי USA Today, וכאן יש לנו המלצה גם של רשויות התעופה בבריטניה וגם של רשויות התעופה בארצות הברית, להתקין בכל קוקפיט, זאת אומרת בכל תא טייס, להתקין מצלמות דיגיטליות או מצלמה דיגיטלית. הדבר נשמע פשוט ומובן מאליו, אבל עד לאחרונה הדברים האלה לא היו כל כך פשוטים. הכוונה היא להתקין אותם במתכונת של קופסה שחורה שאוספת את כל הנתונים על הטיסה ומקליטה את השיחות שבתוך תא הטייס, וכשחס וחלילה קורה אסון משתדלים to retrieve, משתדלים להציל את הקופסה השחורה ולהעלות ממנה מידע כדי לנסות לברר מה הייתה התקלה, מה היא הייתה, וכך לתקן כדי שתקלות כאלה לא יחזרו בעתיד. עכשיו באים ואומרים בואו נתקין קופסה שחורה גם שתצלם את כל מה שמתרחש בתא הטייס, וקולות ותמונות כמובן, ואת הדבר הזה אנחנו נוכל או שנקבל קבוע אל תחנת קרקע, ואז אנחנו נדע בדיוק מה קורה שם גם בזמן אמת, או שגם אחרי ההתרסקות של המטוס, אם זה יסתיים באסון, אפשר יהיה כמובן להוציא את החומר וללמוד ממנו לראות מה קרה. נושא נוסף הוא פיתוח שנקרא The Phone Slayer, שוחט הטלפונים אם תרצו. פיתחו אותו מדענים בריטים, והוא מדובר בנייר שהשם שלו הוא FSS, זאת אומרת Wallpaper Screens, זה השם המסחרי שניתן לו, והכוונה היא למין אריגים של נאמר סיבים אלקטרוניים שנהרגים אל תוך נייר, ואז את הנייר הזה, זה נייר שאפשר להשתמש בו כטפט לקירות, והוא בא בתצורות שונות ויכול להיות גם יפה מאוד, אז מדביקים אותו לקירות המסעדה או קירות
המקום שבו לא נותנים לקונצרט למשל, אולם הקונצרטים לא נותנים לטלפונים ניידים להשתולל, הם פשוט מנותקים. זה לא שזה לא היה עד עכשיו, אבל עד עכשיו המערכות האלה היו יקרות מאוד, מסובכות מאוד. כאן מדובר בפיתוח המוני זול, יעיל מאוד. ואתם הרי יודעים, באים לקונצרט או להצגה, ובתחילת הקונצרט עולה מישהו לבמה ומבקש מן הקהל לנתק את הטלפונים הניידים, אבל תמיד, תמיד יימצא מישהו שלא ניתק, ששכח, או השד יודע מה, והטלפון יצלצל ברגעים הכי פחות מתאימים. סיפור אחר מביא אותנו לסנדי טלגרף, והוא סיפור של טלפון. בעצם, אתם יודעים מה, אפילו לא טלפון חדש, אלא התקן בתוך טלפונים קיימים, סדרות חדשות של טלפונים וכיוצא בכך. ישנם שני סוגים, או ישנם שני שמות, אם תרצו. אחד נקרא ספי פונס והשני נקרא טרוג'ן הורס, זאת אומרת סוס טרויאני. ולמה הכוונה? הכוונה היא להתקנים בתוך טלפונים רגילים לגמרי, שהאיש שמחזיק בטלפון איננו יודע על קיומם של ההתקנים. וההתקן הזה, מה הוא עושה? הוא מאפשר לאדם שרוצה לעקוב אחריך או אחרייך, מאפשר להם לעקוב אחריכם לכל מקום שאתם הולכים. הטלפון יכול להיות מנותק לגמרי, זה בכלל לא משנה, אבל האיש שעוקב, מי שעוקב אחריכם יודע בדיוק, מפני שהמיקרופון מופעל, וזהו מיקרופון שיכול להיות גם מצוין. המחיר נע בין 200 סטרלינג ל-2,000 סטרלינג במחירים של בריטניה, כמובן נמצא גם במקומות אחרים למחירה בזמן האחרון, ויש לו טווח קליטה של 300 מטר. 300 מטר טווח קליטה זה לא דבר פשוט, ואז אפשר לדעת על כל תנועה הכי קטנה, וכמובן אפשר להוסיף לזה מערכות GPS, ואז גם יודעים באיזה מקום נמצאים. בקיצור, האח הגדול אינו פקוחה, ויש לנו עוד הרבה חומר בעניין האח הגדול אינו פקוחה, אבל אנחנו נתקדם ונראה הלאה מה יש לנו. סיפור אחר מסיפורי המידע, אולי לא תמיד נחוץ, אבל תמיד מעניין. והסיפור נוגע לבית חרושת לאופנועים שנפתח במסצ'וסטס, שבירתה היא בוסטון, ששם עכשיו ננהלה הוועידה של המפלגה הדמוקרטית. ובית החרושת הזה נפתח ב-1901, זאת אומרת לפני 103 שנים, וקראו לו אינדיאן. מדוע אינדיאן? כי היה לו ראש של אינדיאני ככה, מאחד השבטים של מסצ'וסטס, שהיה על הכנף הקדמית של האופנוע, וזה אפיין אותו. והאופנוע הזה היה אופנוע, מה שנקרא אופנוע שיוט כבד מאוד, ועד 1953 הוא היה אחד הנמכרים ביותר. הוא מכר יותר אופנועים מהרלי דייווידסון, בית החרושת השני בארצות הברית לאופנועים. אבל הוא ב-1953 פשט את הרגל ונסגר, מפני שהרלי דייווידסון עבר אותו, ואחר כך הגיעו גם האופנועים היפניים, והרלי דייווידסון בקושי הצליח לשרוד, והיום גם תודות לשמוע האגדי הוא שורד, וגם תודות לאופנועים מצוינים, אם כי המומחים טוענים שהאופנועים שמייצרים ביפן, וכעת יש כמה אופנועים, BMW בגרמניה וכן הלאה, שהם מדהימים באיכותם. מכל מקום, בית החרושת הזה אינדיאן נפתח מחדש ב-1998, ושוב פשט את הרגל, ועכשיו שוב קנו אותו. שוב קנו אותו, והולכים לפתוח אותו מחדש, את הקו ייצור הזה, כאופנוע כבד. זאת אומרת, בקטגוריה של 900 CC למנוע. השוק הזה לאופנועים כבדים בארצות הברית נע בסביבות $4 מיליארד בשנה. עכשיו, מי הולך לקנות אופנוע שמחירו נע בין 12,000 ל-24 או $25,000? כל מיני חבר'ה בשנות ה-40 המוקדמות לחייהם, שנות ה-30 המאוחרות, שהם גם עובדים בבורסה וגם בבנק, ויש להם הרבה כסף והרבה זמן. והאופנוע הזה, אגב, בארצות הברית הוא מאוד מתאים, כי שם ישנם שטחים ויש איפה לנסוע, כי האופנוע הזה נועד פשוט לנסיעה של שעות ממושכות, יושבים עליו ונהנים מן הנוף. אז אינדיאן חוזר, אולי חוזר לתמונה. וסיפור אחר שהוא מן האובזרבר, והוא נוגע לפנייה. יש ארגון כזה שנקרא ה-association, זאת אומרת האיגוד של המורים וההורים הלאומי של בריטניה, והוא פונה
אל ההורים ואומר, מתחיל החופש הגדול, טוב, החופש הגדול כבר בעיצומו, מחציתו כבר הסתיימה, לפחות אצלנו, אבל הוא פונה או פנה בתחילת החופש להורים ואמר, אם אתם יוצאים לנופש, ואתם יוצאים לנופש, אז תצאו לנופש כזה שאפשר יהיה לתכנן אותו עם מה שהתלמיד, הבן שלכם או הבת למדו בשנת הלימודים, ומה שהם עתידים ללמוד. זאת אומרת, קחו אותם למקום שבו אפשר גם ללכת למוזיאון, קחו אותם למקום שבו אפשר גם ללכת לגנים בוטניים, קחו אותם גם למקום שבו ישנם הדרכות בטבע, כדי שהדברים שהם למדו יראו לילדים ויוסיפו להם ויתנו להם איכשהו יתרון על ילדים אחרים לקראת פתיחת השנה הבאה. זה נשמע טוב, זה דבר נהדר, הכוונה היא בוודאי טובה, אבל באים מומחים אחרים ואומרים, זה לא ילך, אתם הורסים לילדים את החופש, אתם מכניסים אותם ללחץ. הילד רוצה להשתולל על שפת הים, הוא רוצה לעשות דברים שילד רוצה לעשות, ועכשיו הוא יודע שהוא חייב ללכת לאיזה מוזיאונים מאובקים, אם ביוון ואם במקומות אחרים, והוא צריך להסתכל במוצגים, ואולי גם בערב לעשות סיכום של מה שהוא ראה, וזה כבר לא חופש. אז פסיכולוגית, יכול להיות שכאן כאן שכרו יצא בהפסדו. זהו, בואו נעבור לשבועונים ונראה מה יש לנו כאן. ניוזוויק של השבוע. אמר פעם הפילוסוף דקארט, הוא אמר, קוגיטו ארגו סום, זאת אומרת, אני חושב, משמע אני קיים. וההיגיון המתמטי מאחורי הדברים אומר שאם אני מסוגל לחשוב ולומר לעצמי אני חושב, זאת אומרת שאני עדיין לא מת, אני עדיין ישנו. יש כאן כמובן היגיון שאפשר גם לפרש אותו בנוסחאות מתמטיות. גדולי הפילוסופים היו גם גדולי המתמטיקאים, אנחנו יודעים את זה. על הבסיס הזה אנחנו אומרים, או באנגלית יקראו לדבר הזה I think therefore I am. למה אני מספר לכם את זה? כי סטיב ג'ובס פיתח את האייפוד החדש, אני מיד אספר לכם עליו. אני מניח שחלק מהמאזינים יודע בדיוק על מה אני מדבר, אתה יודע על מה אני מדבר איתן בוודאי. והכותרת היא, תסתכלו, זה פשוט משחק מילים, אייפוד therefore I am. יש לי את האייפוד, אז אני קיים. ומה זה האייפוד הזה? האייפוד הזה בא בשתי תצורות. אני מקדים ואומר, זה גם היה לפני כן. אבל המהפכה הגדולה של סטיב ג'ובס, של אפל, שהוא הקים את החברה, ואחר כך הוא שלח ממנה, ואחר כך חזר אליה בגדול, ועשה חיסול טוטלי לכל אויביו וסוניו, שם בשוק הזה של ה... סייבר ספייס, המרחב הקיברנטי, אוכלים אחד את השני בלי מלח, כמו שאומרים. אבל אנשים מאוד מאוד מוכשרים, וסטיב ג'ובס הוא ללא ספק אחד היותר מוכשרים שבין בניה של ארצות הברית, נקרא לזה כך. והאייפוד הזה בא בשתי תצורות, תצורה אחת בגודל של קופסת סיגריות, השנייה בגודל של כרטיס אשראי, קצת יותר עבה מכרטיס אשראי. ראיתי במו עיניי, החבר'ה כאן ברדיו השמיעו לי ולא יכולתי להאמין למשמע אוזניים, למראה עיניי. טוענים מוזיקה, לוקחים מוזיקה מן המחשב האישי. אפשר לקחת כל מוזיקה שרוצים, מוזיקה גרועה, מוזיקה טובה. הכמויות הן עצומות, ללא השוואה למה שהיה בעבר. ספריות שלמות אפשר לטעון במוזיקה קלאסית. עכשיו, תארו לכם שאתם מכניסים לכיס כרטיס אשראי, ממנו יוצאות אוזניות לבנות, ואתם שומעים מוזיקה באיכות שלא תאמן. אתם כאילו יושבים במרכז. כמובן שהמוזיקה היא דיגיטלית, היא מביאה בחשבון את התזמונים של שילוח הצלילים על פי הצורה שבה המוח קולט את הדברים. אנחנו הרי דיברנו על כך כבר בשנים קודמות בתוכניות מן הסוג הזה, אבל הדברים האלה היום כבר קיימים ו הם פשוט מעוררי תדהמה, ועכשיו זה רץ כמו שריפה בשדה קוצים. אנחנו מדברים על, היום בארצות הברית על 3 מיליון משתמשים, והמספרים רצים בקצב עצום גם באירופה, גם ביפן, גם בסין, בכל המקומות האלה. וזוהי המילה האחרונה, ה-I, I, I קטנה, ואז פוד בפי גדולה, P-O-D. וזה הסיפור הראשי בניוזוויק השבוע. אנחנו לא ניכנס פנימה כי יש כל כך הרבה מה לדבר ועוד הרבה מאוד חומר, אבל המאמר לידיעתכם מתחיל בעמוד 42, הוא מביא אותנו ממקום למקום בעולם לראות איך הדברים האלה
איך הדברים האלה מתבצעים. יש לנו במדור פריסקופ משהו מעניין שחשבתי שאולי תתעניינו בעמוד 3, והוא נוגע לשעות עבודה שבועיות. אז בשוודיה שבוע עבודה הוא 40 שעות, בצרפת 35 שעות. ניקולה סרקוצי, שר האוצר, עכשיו הצליח לשכנע את האיגודים המקצועיים לוותר קצת, אז שבוע עבודה יהיה 36 שעות. בארצות הברית שבוע עבודה 41 שעות, ב-UK, בבריטניה 45 שעות, ביפן 42, אצלנו נדמה לי בשירות הציבורי 40 שעות. גרמניה 41, הולנד 39, מקסיקו 46 שעות. זה הרבה. אבל. כמה פועל מייצר באותה שעה שהוא עובד, או כמה עובד במשרד מייצר באותה שעה שהוא עובד? כי זה לא אומר כלום, זה כמו אווירוני קרב. מדינה אחת יש לה 200 אווירוני קרב, ומדינה שנייה יש לה 50 אווירוני קרב, אבל המדינה שיש לה 200 אווירוני קרב יכולה להוציא מספר מסוים של גיחות לאוויר, מפני שצריך להכשיר מטוסים על הקרקע, והמדינה השנייה שיש לה רק 50 מטוסים יכולה פי 4 יותר גיחות להוציא לאוויר. אז מה זה אומר? זה אומר כך, בשוודיה התפוקה לכל שעת עבודה היא הגבוהה ביותר בסקאלה של 120 נקודות, יש לה 120. אחריה לא תאמינו, צרפת. לא תאמינו, כמעט אותו דבר, כמעט ואין הבדל בין שוודיה וצרפת. במקום השלישי ארצות הברית, וגם כמעט ואין הבדל, ואחר כך גם בריטניה בתפוקה מאוד גבוהה, ואחר כך מתחילה ירידה. התפוקה לשעת עבודה של פועל יפני יותר נמוכה מזו של פועל בריטי, אמריקאי, צרפתי או שוודי. לא להאמין. ועוד פחות מזה גרמניה, ועוד פחות מזה הולנד, מקסיקו פחות מכל אלה, אבל מקסיקו זה איכשהו מתקבל על הדעת, כי מקסיקו נותנת לנו תחושה של עולם שלישי. איטליה וספרד בוודאי הם למטה ברשימה, אבל העובדה שבשוודיה, בצרפת, בארצות הברית ובבריטניה תפוקה לשעת עבודה של פועל יותר גבוהה מזו של פועל יפני, זה דבר מפתיע. לפי הלוח הזה, בפריסקופ, עמוד 3, ניוזוויק, השבוע. מה יש לנו באקונומיסט של השבוע? עמוד השער מראה לנו צפרדע ירוקה. אתה רואה, איתן, תסתכל. זהו, צפרדע. על עלה, צפרדע קטנה. אבל הצפרדעים מאוד חשובות לחיינו, מפני שהם אחד האינדיקטורים הראשוניים לבריאות הסביבה. כשהסביבה מתחילה להזדהם, הצפרדעים נעלמות. כשאתם חיים בכפר ומסביב יש קרקור צפרדעים, אז יש כאלה שאולי מתעצבנים מזה, אבל לא צריך להתעצבן, צריך להנות מהקרקור, מפני שזה אומר שהסביבה בריאה, שאם יש נניח ביצה באזור הקרוב שם שממנה עולה קרקור צפרדעים, אני לא חושב שיש הרבה מקומות כאלה שנותרו בארץ, הביצה היא בריאה, היא נקייה, כי אם היא הייתה מזוהמת, מתכות כבדות וכל מיני צרות מן הסוג הזה, הצפרדים לא היו שם. עכשיו, מדוע הם מספרים לנו את זה? מפני שהמאמר הראשי נוגע ליערות הגשם בברזיל, ולתוכנית של ממשלת ברזיל לסלול כביש מהיר רב מסלולי שיקרא BR-163, שחותך מי... האורך שלו 1765 קילומטר, ומסנטרם בנמל שנמצא על נהר האמזונס עד קויבה, בירת מדינת מטו גרוסו למטה. זה כביש ענק שיחתוך לאורך כל יערות הגשם באגן האמזונס, ויביא בין היתר, הוא יכול להביא ברכה גדולה, כי הוא יעביר הרבה מאוד סחורה מקצה הארץ ועד קצה, שווקים באירופה ובאסיה יחוברו. הדבר הוא נהדר ומצוין. מצד שני, ההרס הסביבתי יהיה עצום, וההרס ליערות הגשם עוד יותר גדול, בגלל הנגישות שתהיה לעצים שם וכן הלאה, הרבה יותר ממה שיש עד עכשיו. הכביש הזה לבדו בתקופה של כ-20-25 שנה על פי הערכת מומחים ישמיד שטח שהוא פי 2.5 יותר גדול משטחה של כל מדינת ישראל. מדינת ישראל היא 20,000 קילומטר מרובע, אז אתם יכולים לתאר לעצמכם במה מדובר כאן. בכלל, יערות הגשם זה דבר,
זה דבר אדיר, אדיר. מאמר אחר יש לנו במדור המדע של האיקונומיסט, והוא נוגע לסופר קומפיוטרים, זאת אומרת למחשבי על, וזה, מחשבי העל היו מאוד באופנה בשנות ה-80, ופיתחו מחשבים עצומים, בעלי יכולת ענקית. בשנות ה-90 האינטרנט תפס את מקומם, ומיטב המוחות נוטבו לפיתוח האינטרנט, והנושא הוזנח. אבל באחרונה הוא חוזר לכותרות, ואין צורך היום, כפי שחשבו בעבר, לפתח מחשב על ענק גדול, אחד מיוחד שיכול לעשות מיליארדי פעולות בשברירי שניות וכן הלאה. אפשר ליצור שרשרת של מחשבים, מחשבים גדולים יחסית אבל לא ענקיים, ולהגיע לאותן תוצאות, אפילו תוצאות יותר גדולות, כמו שעשו למשל במרכז הלאומי האמריקאי למחשבי על באילינוי, כשלקחו כמה מאות, בערך כ-100 שבבים של פלייסטיישן 2, וחיברו אותם יחדיו וקיבלו תשואה מאוד גבוהה, וכן הלאה וכן הלאה. בשביל מה צריך את מחשבי העל הענקיים האלה? ישנן שתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה היא חיזוי מזג האוויר. מסתבר שחיזוי מזג האוויר לטווחים ארוכים, לטווחים אסטרטגיים, היא אחת הבעיות הקשות ביותר במה שנוגע למחשבים, כי נדרשות שם פעולות חישוב עצומות ממדים, ורק מחשבי על מסוגלים להתמודד איתן. הסיבה השנייה היא ניסיון לראות מה קורה בזמן פיצוץ גרעיני, סימולציה של פיצוץ גרעיני, שגם היא דורשת מיליארדי פעולות בשברירי שניות, והדבר הזה כמובן חוסך את הצורך בניסויים גרעיניים, ואלה שתי סיבות מרכזיות. אבל ישנה עכשיו גם סיבה שלישית, והיא בוודאי יותר טובה מהסיבה שנוגעת לפיצוצים גרעיניים, והיא התנהגותם של חלבונים בתהליך הזמן, והמעקב דרך מחשבי על התנהגות חלבונים יכולה לעזור לתכנן מראש תרופות ברמות הגבוהות ביותר, וזה דבר שיכול לחסוך הרבה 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 מאוד כסף, מפני שההצהרה בתכנון תרופה או בייצור של תרופה היא שהעלות היא אדירה, ותרופה חדישה להביא אותה לעולם זה סיפור שיכול בקלות להגיע למחיר פיתוח של מטוס קרב, ורוב התרופות לא מצליחות, לפעמים הן שוכבות שם ב על המדף במשך שנים עד שבא איזושהי מחלה, ובאופן מוזר למדי דווקא התרופה הזאת מתאימה, וכן הלאה וכן הלאה. אז הסיפור הזה של מחשבי על יכול לסייע בתכנון תרופות, כפי שאמרתי לכם. עד כאן האיקונומיסט הבריטי. בואו נראה מה יש לנו ב-Aviation History. יש לנו סיפור שמתחיל בעמוד 46 לחובבי ההיסטוריה של התעופה שביניכם, והוא נוגע לחלוצי ייצור ההליקופטרים, או לפחות האווירונים הרוטוריים. זאת אומרת, אווירון שיש לו מדחף בקדמת המטוס, אבל יש לו גם רוטורים מעליו שהם משמשים לעילוי, ובשלב יותר מאוחר הם שימשו גם להנאה, ואפשרו המראה אנכית, נחיתה אנכית וכן הלאה וכן הלאה. אז למרות שאנחנו חושבים שזה דבר חדיש שנוגע באמת לסוף המאה ה-20, מסתבר שהשורשים של פיתוחי האווירונים המיוחדים האלה קשורים לאדם בשם חואן דה לה סיירבה, שהיה מהנדס גאוני ספרדי שהתחיל לעבוד בספרד בשנות ה-20 של המאה ה-20 ועבר לאנגליה, והוא זה שטבע את המונח אוטו-ג'יירו, זאת אומרת, אותו חלום שעכשיו מתגשם של מכונית. אתה נוסע בכביש ואז פתאום אתה מתרומם וטס לך ועוד פעם נוחת על הכביש ועושה מה שאתה רוצה. הדברים האלה היום כבר קיימים והם אמינים וטובים, אבל חלוץ הפיתוח של הדברים האלה היה אותו חואן דה לה סיירבה, שהעביר חלק מן ההמצאות שלו אחר כך כמובן גם לארצות הברית. מי לא העביר אותם לארצות הברית, ועבד במשותף עם מהנדס בשם הרולד פיטקרן,
שזכה על כך בפרס מהנשיא הרברט הובר כבר ב-1930. אז ההתחלות האלה הן רחוקות מאוד, למרות מה שאנחנו חושבים שזה דבר של התקופה האחרונה. שוב, Aviation History, מי שמעוניין כמובן. בכתב העת Wired יש לי סיפור אחר מאוד מעניין על פיתוח לאו דווקא סופר מתוחכם, הוא כן מתוחכם, אבל הוא נראה פשוט, הוא די מתאה, וזה בעמוד 42. והוא נועד לאטלטים שמתכוננים לאולימפיאדה, אטלטים לריצות, כלומר 400 מטר, 100 מטר, 800 מטר וכן הלאה. המתקן הוא מתקן קטן יחסית, והוא נראה כמו מסלול עגול למכוניות מבחן, כשהן מתחילות לטפס על הקיר בזווית של 60 מעלות. וזהו המתקן שבו, הנה איתן, תוכל להסתכל ולראות. שבו האטלט מתחיל לרוץ פנימה בתוך העיגול הזה, ואז לטפס במעלה הקיר התלול שעשוי מחומר מיוחד, עם פסים וכן הלאה. ואז כדי לא ליפול, אנחנו מדברים על זווית של 60 מעלות, הוא חייב לשמור על מהירות מסוימת של ריצה. מה הדבר הזה נותן לו? הדבר הזה, והדברים נבדקו על ידי מומחים במחלקות לרפואה באוניברסיטאות, הדבר הזה מפתח שרירים, כמו בהרמת משקלות, כמו בפעולות אחרות, אבל הוא מפתח את השרירים הנחוצים לאותה ריצה, עם 100 מטר ועם 200 מטר ועם 400 מטר. וספורטאי העילית עכשיו מתאמנים בדבר הזה. הנה אנחנו רואים כאן את אלוף ארצות הברית בצילום הזה, אלוף ארצות הברית ב-400 מטר מתאמן בתוך המסלול הזה. זה לא פשוט, זה כמו הסנאי הזה שמתגלגל על הגלגל בתוך הכלוב וכל הזמן מתגלגל, זה יכול גם לגרור סחרחורות. אבל מה לא עושים בשביל לזכות במדליית זהב? מה לא עושים? אני מחזיק ביד את חוברת אוגוסט של Air International, שהוא כתב עת שעוסק בענייני תעופה, ויש לנו כאן שני דברים שאני ממליץ עליהם. אחד מתחיל בעמוד 35, והוא נוגע להיסטוריה של חברת בואינג ב-50 השנים האחרונות. חברת בואינג הלו גם ייצרה את ה-B17 וייצרה את ה-B29 שהפיל את פיצצות האטום על הירושימה ונגסאקי, אבל היא לא הייתה החברה הכי גדולה בארצות הברית. חברות כמו לוקהיד ודגלס היו הרבה יותר גדולות ממנה, אבל לפני 50 שנה היא התחילה לייצר מטוסי סילון לנוסעים. בכמה שלבים היא הגיעה לבואינג 707, לא מיד, ועד היום היא ייצרה יותר מ-11,000 מטוסי סילון לנוסעים, כמובן, והפכה להיות הענק שהיא היום. אז מי שמתעניין בהיסטוריה של חברת בואינג יוכל בוודאי להנות מן המאמר הזה. מאמר אחר ששווה את עיני וחשבתי לחלק אותו איתכם, זהו מאמר שמתחיל בעמוד 58, בעמוד 59 ליתר דיוק, ועוסק במטוסים זעירים ללא טייס. אבל זה לא מטוסים סתם זעירים ללא טייס, אלא מטוסים זעירים מאוד ללא טייס. מטוסים במשקל של 4 קילו, 5 קילו. מטוס שאתה מחזיק ביד, יש לו מנוע חשמלי, אתה משחרר אותו, יש לו מצלמה, יש לו חיישנים, והוא נועד למלחמה, נניח, שהחזית מאוד קרובה, או ללוחמה עירונית. אתה, למשל, צריך להיכנס לאיזה אזור מאוד מסוכן, איזושהי קסבה, ששם מחכים ברצון רב כדי להרוג בך, אז אתה משחרר את האווירון הזה, והוא טס מסביב, יש כמובן remote control, יש שליטה מרחוק, ואתה מקבל מידע. קשה מאוד להבחין באווירונים האלה, כי מה מדובר? מדובר באווירון שמוטת הכנפיים שלו מגיע למעלה, 20 סנטימטר, 25 סנטימטר, לא תמיד אפשר להבחין בזה. הוא מצויד במצלמות יום, לילה, וכן הלאה, ואם תפסו אותו, אז תפסו אותו, נו, אז הלך, מה קרה? לא קרה כלום. שולחים עוד אחד. אף אדם לא נהרג. בינתיים קיבלת מידע מאוד חיוני, ואתה יודע מה לעשות, או מה בעיקר לא לעשות. והמדינה המתקדמת ביותר בעולם בייצור המטוסים האלה היא ישראל. ובזה המאמר עוסק. זה לא יומן, הם נותנים לנו כאן, זה מאמר שמסתרע על 3 עמודים, והוא נותן לנו כאן את המילה האחרונה של הפיתוחים של מטוסים מאוד זהירים. אני לא יודע איך לקרוא להם, אבל
אבל זה מייקרו, זה יהיה זערורים נקרא לזה כך. טוב, אחר כך תתרגמו את זה שאתם רוצים. אז התעשייה האווירית יש לה מטוס שנקרא עין הציפור 500, Bird Eye 500, המשקל שלו 5 קילוגרם, מטוס אחר של חברת אלביט שנקרא סקיילארק ושחף כזה או מה 5.5 קילוגרם, וישנה גם רפאל מפתחת מטוס כזה. וכאן נותנים לנו רשימה ארוכה של כל המטוסים, המאמר מלא התפעלות למה מה שישראל עושה, והוא מציין מפורש, אנחנו הכי מתקדמים בעולם בנושא הזה, על רקע ההצלחה של טיל החץ לפני יומיים, הלב באמת רחב. אז עם כל החדשות הרעות שאנחנו שומעים, טוב גם קצת לחמם את הלב, זה עוד לא הזיק לאף אחד. אנחנו ברשת ב', התוכנית נקראת שבת עולמית. אנחנו נעצור כרגע כדי להינפש כמה צלילי מוזיקה עם טיין השור, צלילים עתיקים מהימים ההם, אבל יפים מאוד. ונשוב לענייננו. Buttons and Bows, היו עמנו. East is east and west is west and the wrong one I have chose. Let's go where I'll keep on wearing those frills and flowers and buttons and bows, rings and things and buttons and bows. Don't bury me in this prairie, take me where the cement grows. Let's move down to some big town where they love a gal by the cut of her clothes, and I'll stand out in buttons and bows. I'll love you in buckskins and skirts that I've homespun, but I'll love you longer, stronger, where your friends don't tote a gun. My bones denounce the buckboard bounce and the cactus hurts my toes. Let's bamboos where gals keep using those silks and satins and linens it shows, and I'm all yours in buttons and bows. My bones denounce the buckboard bounce and the cactus hurts my toes. Let's bamboos where gals keep using those silks and satins and linens that shows, and I'm all yours in buttons and bows. Silks and satins and linen that shows, and I'm all yours in buttons and bows. Give me eastern trimming where women are women in high silk hose and peekaboo clothes and French perfume that rocks the room, and I'm all yours in buttons and bows. Buttons and bows. Buttons and bows. And flowers and buttons and bows. הסנדי טיימס, יש לנו כאן מאמר, עמוד השער של הסנדי טיימס, על ילדי בריטניה. ישנם 13.5 מיליון ילדים בבריטניה, באים הבריטים, הם גיל 18 ומטה, ומשרד הפנים רוצה היום, כדי להגן עליהם, לפתח מערכת מידע ממוחשבת. היום המחשבים מאפשרים לזה, שתעקוב אחר כל ילד בבריטניה. זאת אומרת, ייפתח לו תיק אלקטרוני, בתיק הזה יירשם כל דבר, כל ההישגים שלו בלימודים, בעיות משמעת וכן הלאה. אם יש לו דודים אלכוהוליסטים או דודות שהיו בבית סוהר או קרובי משפחה או הורים אלימים, כל דבר יירשם במחשב, שום דבר לא יימלט מעיני המחשב, והטענה היא שהדבר הזה נועד להגן על הילדים. טוב, זה נשמע נכון, ואני מתאר לעצמי שמשרד הפנים הבריטי באמת בכוונת אמת רוצה להגן על ידי בריטניה. יש הרבה אינות, הרבה מסכנות בין הילדים האלה. זה באמת קבוצה מסכנה, מפני שאם הם נופלים להורים אכזרים או מטומטמים או קרובי משפחה שמתענים להם, ילדות קטנות, אנחנו יודעים שרוב מקרי האונס נעשים על ידי אנשים שמוכרים לקורבנות. אז צריך להגן עליהם. מצד שני, באים חוגים אזרחיים ובאים ואומרים, רגע, התיק הזה הרי ילווה אותו כל חייו, הוא ילך לצבא ושם ישלפו מהתיק האלקטרוני, מהמחשב,
הערה של איזה מורה שטוענת שהילד הזה יש לו נטיות למופרעות, יש ככה וככה, ומי יודע מי היא המורה עצמה, והורסים חיים של ילד בצורה כזאת, אז מתנגדים. על רקע ההצעות של דייוויד בלנקט, שר הפנים הבריטי, אתם בוודאי רואים אותו בטלוויזיה, הוא עיוור ויש לו כלב נחייה. זהו שר הפנים הבריטי, קוראים לו דייוויד בלנקט. הוא העלה באחרונה הצעה לתת לאזרחי בריטניה תעודות זהות, אבל תעודות זהות, וחד תעודה, כמו שהחבר'ה אומרים. זאת אומרת, יהיו שם לא רק תביעת אצבעות אלקטרונית, אלא גם תביעת רקמת העין, רשתית העין, שזה דבר שלא ניתן לזיוף, לא ניתן לזיוף. שום גנב בטכנולוגיה הנוכחית לא יודע איך לעשות את הדבר הזה. וזה, הכוונה היא שוב, לעקוב אחר אלמנטים שליליים בתוך בריטניה. אנשי אל-קאידה, כל מיני אנשים קיצוניים שרוצים לחולל מהומות ולגרום מריבות ולגרום להרג רב בתוך בריטניה. אז, ואין שום ספק שזאת הכוונה. יחד עם זה באים חוגים ואומרים, מה זה ג'ורג' אורוול 1984, Big Brother is watching you, האח הגדול אינו פקוחה, איפה החופש שלנו, לא נוכל לזוז לשום מקום. בסופו של דבר זה ינוצל לרעה על ידי הרשויות, אין לאזרח לאן לברוח. אז הוויכוח הזה נמשך. בין זה לזה אני עובר כאן לדיילי טלגרף השבוע, יש לנו מיום רביעי כאן מאמר על מחלות מין בקרב הנוער באים הבריטיים, וכנראה שזה קורה בכל אירופה, אם כי בריטניה מבחינה זו מחזיקה בכמה שיאים. למשל, הריון של נערות בנות 12 עד 18 בבריטניה הוא הגבוה ביותר באירופה. וכנראה שהדבר הזה קשור גם לתפוצה גדולה מאוד במחלות המין. ישנה עלייה עצומה, ואני לא מדבר רק על איידס. איידס היא מחלה איומה ונוראה בפני עצמה. אני מדבר על מחלות אחרות, כגון קלמידיה, שהיא מחלה חיידקית שניתן לטפל בה באמצעות אנטיביוטיקה, אבל אם היא לא מאותרת, אז הילדה אחר כך מפתחת כל מיני תסמינים שמקשים עליה מאוד להיכנס להיריון, גורמים לכאבים גדולים בהטלת שתן, והופכים את החיים לגיהנום אם זה לא מטופל בזמן וכהלכה. או גונוריה, שגם היא ניתנת לטיפול באנטיביוטיקה, או סיפיליס, שגם הוא ניתן לאנטיביוטיקה, וישנן עוד כמה וכמה מחלות, כולל מחלה שנקראת Human T Lymphotropic Virus, HTLV, שהיא מחלה שאין לה סימנים מיוחדים ואין נגדה טיפול. זה וירוס, זה לא חיידק, ואנטיביוטיקה לא תעזור כאן, אבל היא מעלה את הסיכון של האדם שהוא נושא את הווירוס הזה ללקוט בסרטן הדם, שזה כבר הרבה פחות מצחיק. שום דבר כאן לא מצחיק, אבל זה ממש רע מאוד. והטענה היא שהחינוך המיני של ילדי בריטניה הוא רע ביותר, לא תוקפים את הבעיה במקורותיה, קודם כל אין מספיק כסף, אבל משרד החינוך לא משקיע. הדבר השני, הוא גם נמנעים מחינוך ישיר. כאן אנחנו רואים איך מישהו מדריך בכיתה את הילדים, והוא מחזיק ביד קונדום שנפרס כף ידו, ועל ברקע רואים צילום של נערה, היא אולי בת 14, אולי קצת יותר, אולי קצת פחות, שעומדת מסתכלת בוהה מעיניים גדולות. לא נעים, מאוד לא נעים, אבל כנראה שאין ברירה, צריכים לעשות את זה. מה האפשרות האחרת? אני עובר לאובזרבר הלונדוני, ויש לנו כאן סיפור שדיברנו עליו בעבר, והוא סיפור קשה ביותר. הוא נוגע למות אריסה. מות אריסה זה דבר שהרפואה עדיין לא הצליחה לפענח, והוא נוגע לילדים בחודשי חייהם הראשונים. הילד בסדר גמור, הכל בסדר איתו, קמים בבוקר והילד מת במיטה. מת. ולא יודעים בדיוק להסביר. בחלק מן המקרים היה שם פרופסור בבריטניה מאוד מפורסם, שאמר שישנם הורים שמתעללים, ישנה מחלה שנקראת תסמונת מינכאוזן באמצעות שליח, זאת אומרת שהאימא מתעללת בתינוק כדי לזכות בשימת לב. חלק מן המקרים היו נכונים, אבל מסתבר שבחלק מן המקרים לקחו והכניסו את ההורים לבית סוהר. אז לא זו, וההורים חפים מפשע, ועכשיו הם מאתרים בערך כ-20, לפחות 20 מקרים של אימהות שיושבות בבית סוהר בבריטניה. זה נורא, אני צוחק, צריך לפקוט כאן. זה לא בלבד שהאימא האומללה הזאת איבדה את הילד, אלא שעוד לקחו הרשויות והכניסו אותה לבית סוהר בתור רוצחת.
והם לא יודעים איך לצאת מזה, כי הם יותר מדי התבססו על ההנחות של אותו פסיכיאטר מפורסם, והרעש עכשיו הוא גדול שם, וטוב, זהו, זה סיפור שחשבתי שכדאי לכם לדעת. סיפור אחר שכדאי מאוד לדעת הוא פיתוח חדש של חברת קלינקס. היא פיתחה ממחטות נייר קוטלות חיידקים. זו ממחטת נייר שעשויה משלוש שכבות דקות מאוד. השכבה האמצעית משרים אותה בחומרים כימיים שאפשר למצוא אותם למשל בדטרגנטים, בשמפו או במשחת שיניים וכן הלאה, והחומרים האלה קוטלים וירוסים וקוטלים חיידקים ברמה של למעלה מ-99.9%. זאת לטענת חברת קלינקס, המומחים של חברת קלינקס. זאת אומרת, אנחנו מחזיקים את הדבר הזה נאמר בעונת השפעת, והשפעת היא מחלה שהאובדן שעות העבודה, ימי העבודה שנגרם לתעשייה בעולם משפעת הוא מעורך בעשרות מיליארדים לשנה, וזו היא מחלה שאחרי גיל 50 היא גם לא מחלה קלה, היא יכולה להיגמר רע מאוד, והיא מחלה מאוד לא נעימה בכל מקרה. אז אם מתחילה עונת השפעת, לטענת, עוד פעם, טענת המומחים של קלינקס, אז אתה הולך עם חבילה כזאת, ואתה מקפיד כל פעם ככה לנגב את הידיים, לנגב את הפנים, לנגב את האף, את הפה, אחרי כל כמה וכמה פעולות לעשות את זה כהלכה, ואז אתה מקטין מאוד את הסיכון שהווירוס הזה ייכנס אליך, כי הרי השפעת נגרמת על ידי וירוס, והווירוס נגרם על ידי זה שנגעת במשהו שמישהו נגע בו לפני כן, ו... היה נגוע בשפעת, אז הוא קצת נגע באף, כי האף נזל לו טיפה, ואחר כך הוא נגע בידית של הדלת, ואתה באת ונגעת בידית של הדלת, ואחר כך גירדת בעין, אופ, הווירוס בפנים. כך זה נכנס. אז הקלינקס הזה אולי יקטין את זה. סיפור אחר עדיין משאיר אותנו באובזרבר, וגם הוא סיפור לא טוב. בודקים כבר מזה שנים, ישנו מרכז בארצות הברית, מרכז לאומי, שבודק את רמת הרעילות של המריחואנה. ולמריחואנה יש מרכיב נרקוטי שנקרא טטרהידרוקנבינול. טטרהידרוקנבינול זה THC, והמרכיב הזה עד 1985 היה בערך כ-3.5% מיתר המרכיבים במריחואנה, אבל במהלך השנים כל מיני חכמים הלכו ולקחו מריחואנה שהיא יותר ויותר פוטנטית, יותר בעלת עוצמה. לא שהם בדקו את זה במעבדה, אבל ידעו מה דופק את הראש יותר טוב נגיד. וכך קרה שהאחוז הזה של הטטרהידרוקנבינול במריחואנה עולה ועולה ועולה, והיום הממוצע מגיע ל-7%, כשבבדיקות מסוימות של סוגים מסוימים, לא רוצים להגיד איזו מדינה אפילו, כדי לא להפיץ את ה... בארצות הברית, להפיץ את הבשורה, והבשורה הזאת הגיעו ל-27%. במילים אחרות, הממשל של ג'ורג' בוש אמר, אנחנו נלחם בסמים הכבדים, ובסדר, יעצמו עין לגבי מריחואנה, כמו שהציעו בבריטניה, משרד הפנים, והסקוטלנד יארד אחרי תקופה קצרה מאוד, אמר, תפסיקו עם זה, זה לא עוזר, זה היום ונורא. היום הם באים ואומרים, המריחואנה היא איומה ונוראה, וההורים שישנו מריחואנה בשנות ה-70, ויש להם היום ילדים בגיל בית ספר, שלא יחשבו להם שזה איזשהו סם בינני כזה, איזה סם לא מזיק, בסדר, זה תפס ראש. לא, זה סם קשה מאוד, שרמת הרעילות שלו עולה ועולה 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 בלי הרף. והילדים האלה בגיל הזה שמעשנים, ישנה בשימוש במריחואנה, ישנה עלייה גדולה. הילדים האלה דופקים להם את המוח בגיל שבו המוח מתפתח. וזה רע מאוד, זה פוגע בזיכרון, זה פוגע בהרבה פונקציות, אז לא לזלזל בדברים האלה. ועוד סיפור שמביא אותנו לציטוטים מפיו של ז'אן פייר גרניה, שהוא למרות שמו הצרפתי הוא עומד בראש ענק חברת התרופות גלסקו סמית קליין בבריטניה, והוא בא בטענות קשות לארגונים להגנה על זכויות על בעלי חיים. ומסיבה מסוימת שאני לא יודע אם כולם יודעים מהי, אבל בוודאי נעשים מחקרים בנושא, גם באירופה וגם בארצות הברית, האגודות האלה להגנה על בעלי חיים הן האלימות ביותר. הן גם היו מקרים של רצח, הן פוגעות במדענים, הן מטרידות אותם בבתיהם, הן מאיימות על חייהם.
ובא ז'אן פייר גרניה ואומר, אנחנו מוציאים בבריטניה עשרות מיליוני לירות סטרלינג להבטחת מעבדות ונגד החוליגנים האלה, וכך הוא קורא להם. ואילו היינו משתמשים בכסף הזה לפתח תרופות חדשות, זה היה לתועלת כולנו, ותראו מה אתם עושים. אז טוב, הם כמובן יש להם טענות אחרות לגמרי. סיפור אחר, עיתוני בריטניה השבוע מספרים בהרחבה על כך שג'ון ריד, שר הבריאות הבריטי, הודיע לכל בעלי המסבעות והמסעדות והמקומות הציבוריים בבריטניה להתחיל להתכונן ליום שבו, כמו באירלנד, לא יתירו לעשן סיגריות. לא יתירו לעשן סיגריות. אין דבר כזה. אין לעשן היום. ובאירלנד, תאמינו או לא, אמרו שזה לא ילך, והעירים קיבלו על עצמם את הדבר הזה. סיפור אחר מביא אותנו לסנדי טלגרף. תכף נעבור את האוקיינוס, והוא מספר לנו על בתי חולים בבריטניה. ויש בבריטניה, יש בבתי החולים כ-3,500 כהני דת של הכנסייה האנגליקנית, הכנסייה הקתולית וכן הלאה. טוב, המדינה היא ביסודה מדינה נוצרית, ואין לבוא אליהם בטענות. וישנה מצווה מאוד גדולה, אנחנו מדברים על כהני דת שנמצאים בבתי חולים. ישנה מצווה מאוד גדולה בנצרות, שכשאדם הולך לעולמו, אז כשהוא עדיין בהכרה, איש הדת מגיע אליו ואומר לו, אתה הולך להיאסף אל אבותיך, ובוא, אם אתה רוצה להתוודע על חטאיך, או מה, תעלה לשמיים בנפש נקייה. אצל הנוצרים הדבר הזה הוא מאוד חשוב, מי אנחנו שנחווה דעה, כל אחד ודתו. הבעיה היא שבבריטניה החשש הוא כל כך גדול היום מאיזשהו גילוי מידע על רקע דתי או עדתי, שבתי חולים אדם הולך למות, והצ'פלן שם שואל, האיש הזה הוא נוצרי, יהודי, מוסלמי, אנחנו לא יכולים להגיד לך, אסור לנו להגיד לך, כי אנחנו נעבור על החוק אם נגיד לך, אבל אם הוא נוצרי, תאפשרו לי פשוט להיפגש איתו, אני חייב, האיש הולך למות בתוך כמה שעות, בתוך כמה דקות, לא, הם לא אומרים. ונוצרה כאן בעיה, בעיה מאוד קשה. מה יש לנו במדור הבריאות והמדע של הניו יורק טיימס? הנה, אמרתי שנעבור את האוקיינוס, נעבור את האוקיינוס. שני דברים מאוד מעניינים בקשר לתה. כל הזמן אנחנו שומעים על פלאי התה, ואני רוצה להגיד לכם באופן המוסמך ביותר, על סמך, לא אני כמובן, אלא המחקרים שמופיעים כאן, התה עומד בציפיות. לשתות תה בעיקרון זה דבר מצוין, זה דבר בריא, ואין הבדל בין תה שחור לתה ירוק. איתן, אתה יודע מה ההבדל בין תה שחור לתה ירוק? כן, אתה יודע, יופי. תה שחור הוא תה שפשוט מאשנים אותו בתוך חממות מיוחדות, מתיזים עליו מים, והוא תוסס, והוא לא אישון במובן של השן. הוא תוסס, ואחר כך הוא משחיר, והוא שומר על הארומה, ואפשר לשלוח אותו, הוא יכול להחזיק מעמד שנים. ועשו את זה בשנים עברו, מפני שהנסיעה בים הייתה ארוכה ואמצעי הקירור לא היו טובים. היום יש גם זה וגם זה, תה ירוק אפשר לשלוח באווירונים, אין הבדל ביניהם. ובדקו ומצאו, כמובן אתה יכול לבוא ולומר שישנן מדינות כמו למשל יפן או הולנד או ארצות הברית, שבהם האיש ששותה תה, שמעדיף תה, הוא איש יותר מסודר בחייו, הוא אדם שאין לו עיניים גדולות, הוא לא אוכל בטירוף, הוא דואג להתעמל, והוא לא מרבה לשתות אלכוהול, והוא לא מרבה להשתולל. אז אתה יכול לבוא ולומר סטטיסטית, אני לא יודע אם התה עזר לו, או שזה שהוא שותה תה מראה על אופי מסוים של החיים שלו, ולכן הוא יותר בריא. אבל כשבדקו שותי תה בסקוטלנד, והסקוטים חבל על הזמן, לא אכפת להם כלום, אוכלים בשר מאושן, לא נוגעים בירקות, לא מתעמלים, שותים וויסקי, אבל הם גם שותים תה בלי סוף. וישנם גם עוד מקומות בעולם שזו ההתנהגות של האנשים. בטיוואן למשל, שותים תה, מעשנים סיגרות, אין שום קשר. בכל המקרים שתיית תה הייתה טובה, היא מורידה באופן משמעותי את הסיכוי להתקפי לב, לשבצים וכן הלאה וכן הלאה. זה סיפור אחד. סיפור שני נוגע לדיאביטיס, נוגע לסוכרת, ואנחנו מדברים על סוכרת טייפ 2, זאת אומרת הסוג השני שבגיע שנים יותר מאוחרות, כשהלבלב מייצר פחות סוכר ופחות אינסולין, הכוונה,
לא יכול להתמודד עם הסוכר שהגוף קולט. זוהי בעיה, מפני שסוכרת היא מחלה קשה שיכולה להפוך אחר כך גם כמובן למחלת לב. אז בדקו ומצאו במחקר שנעשה בפינלנד והקיף הרבה מאוד אנשים תקופה ארוכה, אלפי אנשים, שאותם אנשים שהתעמלו במקומות העבודה, מה זה נקרא להתעמל במקום העבודה? יש הפסקה במקום העבודה, אז הולכים ברגל, 20 דקות לפה, לשם, מטיילים, מותחים את הידיים, את הרגליים, זזים, לא עומדים במקום, בוודאי, מדובר על התעמלות במקומות העבודה, בבית, בוודאי שזה טוב להתעמל, כולם ממליצים. אז האנשים האלה הקטינו את הסיכון מהתקפי לב כתוצאה מסוכרת טייפ 2, סוג 2, באופן דרמטי, באופן משמעותי. ושוב, לא צריך מתקנים מפוארים ולא צריך שום דבר, צריך פשוט למתוח את הידיים, הרגליים וללכת באופן נמרץ, גם במקום העבודה, לא להתעצל. לא להתעצל. סיפור אחר על הרדמה בבתי חולים. היום החומרים שמשתמשים בהם הם מאוד מאוד חדישים, מאוד בטוחים. הם לא היו כאלה בטוחים בעבר כמו היום. וזה לא כמו שהיה פעם, שהיו מחזיקים אנשים בבית החולים יומיים, שלושה, לא בגלל הניתוח, כמו בגלל ההשפעות של האנסטזיה, זאת אומרת של ההרדמה עצמה. והיום הדברים האלה הם כבר שונים לגמרי, ואנשים יכולים בהחלט להיכנס לניתוח ובערב כבר להיות בבית ולאכול ארוחת ערב מסודרת. אני חושב שאנחנו מתכוונים לסיום, איתן, לא כן? הנה, אתם אומרים, רק ביקשתי ויש לי. זה לא שביקשתי, הייתי יכול עוד לדבר או לדבר, אבל השעון אמר את שלו, ואנחנו נסתלק מן האוויר, כמו שאומרים, לא לפני שנודה לרשת סטימצקי על עיתוניה, ולא לפני שאספר לכם השידור הזה ישוב עליכם בחדר הזה ובתדר הזה בשבת הבאה, אחרי חדשות השעה 7, בערך בשעה 7:08, ושוב יהיה איתנו חומר אחר כמובן, חדש, טרי ומעניין מן הנעשה בעולם. שבת עולמית. איתן אלפסי, טכנאי, אני יצחק נוי, שבת שלום.